כמו שצריך. אבל אני אומר לכם שדווקא היום, כשיש בחירות בקדימה, ואני רואה איך המפלגה הזו מתנהלת ואיך מפלגות אחרות, ואני רואה את התוצאות המאוד חיוביות של העשייה של ממשלת הליכוד, גם בתחום התחבורה, גם בתחומי הבריאות והחינוך והביטחון, ותכף נרחיב גם בעניין הזה, בוודאי אתה תרחיב, אדוני השר. אנחנו יכולים להיות גאים בממשלה הזו. ואני קושר את הדברים עם, בעזרת השם, אנחנו גם נרכיב, בעזרת השם, את הממשלה הבאה. ואם אכן כך יהיה, אני חושב שאנחנו יכולים להתגאות בנבחרת מאוד מאוד מוצלחת של אנשים. ואם וכאשר, אני כל הזמן אומר אם ואם ואם, כולנו מקווים, אבל אם וכאשר נידרש, אני בהחלט חושב שאדוני השר, אתה צריך להיות בממשלה הבאה שר הביטחון הבא של מדינת ישראל. אנחנו לא צריכים לראות בשדות זרים, רמטכ"ל לשעבר, ימני, אידיאולוג, אמיתי, אחד מהרכשים היותר טובים שלנו, ואנחנו גאים גם בך וגם בעשייה. בעשייתך, אני יודע שיש בעיה עם המשרד שלך. אתה יודע, כל משרד ישר רצים לספר לחבר'ה. מוציאים לנו מכתבים ומוציאים לנו הודעות, אבל מה לעשות, המשרד שלך קצת בעייתי בהקשר הזה. אז אני מקווה שבאמת בדברים שתישא, תשפוך לנו אור גם על העשייה שלך באופן אישי. מה שאפשר, כמובן. בא להגיד משהו. אנחנו אוטוטו צריכים להתמודד עם הרבה מאוד אתגרים, והממשלה הזו ועל פתחו של ראש הממשלה באמת יש הרבה מאוד אתגרים. מה? אמרו לי שסטיף רעננה באו לכבד אותי, אז בוודאי צריך להגיד את זה. על הכיפק, תודה. אז אני אומר שבאמת נכונו לנו הרבה מאוד אתגרים מאוד מאוד משמעותיים, גם בתחום הביטחון. יש לנו את האיום האיראני, שחברים, העולם יכול להשתנות בעוד לא יודע כמה זמן. מאוד מאוד קרוב יותר ממה שאנחנו חושבים. וגם בצפון, וגם בדרום, הגבולות, וגם החזית שהיא חזית בפני עצמה, החזית החברתית. שהיום הציבור, אני טוען שעם האוכל בא התיאבון, אבל היום הציבור דורש את שלו, וגם את החזית הזו אנחנו צריכים לטפל בה, ובאמת על שולחן חברי הממשלה מונחים אתגרים רבי משמעות, ואני חושב שאם אנחנו נמשיך כמו שהתחלנו, אנחנו בדרך הנכונה. צריך לא להרפות, להמשיך עם החוסן הכלכלי שלנו, להמשיך עם החוסן הביטחוני, ולהמשיך בקו שאנחנו מובילים. ולפתח את הקו החברתי. דיברתי על זה, גם זה נכון. אני רוצה להזכיר במילה, אני הרבה פעמים משתדל להגיד מילה או שתיים, גם על דברים שקשורים אצלנו בעשייה העירונית. והיום ככה, תפוח האדמה הלוהט, הוא באמת הנושא של ה-BRT. ואני אומר לכם שלא מעט, יש מעט מאוד מקרים שאנחנו כנבחרי ציבור במועצת העיר יכולים להשפיע באמת על הדורות הבאים. וה-BRT הזה הוא בעצם לא BRT של כפר סבא, אותו קו שמהציבור נהוג לחשוב שיוצא מכפר סבא, ממשיך ברעננה, הרצליה ומסתיים בתל אביב. זה חלק מאיזשהו ספינת דגל של ממשלת הליכוד, של משרד התחבורה, שמרשתת את כל המטרופולין פה של גוש דן. וכל המטרופולין הזה יהיה עם 7 מסלולי BRT, שהם בעצם מיני רכבת קלה כזו, זה אוטובוס עם 3 אוטובוסים בעצם. והרעיון הוא כרטיס כמעט עירוני, 7-8 שקלים, אנחנו נוכל קודם כל להחנות את הרכב בחניונים מוסדרים, להמשיך לאוטובוס עם נגישות מקסימלית, ניסע להרצליה, נעשה את הסידורים, נמשיך לתל אביב, נעשה שם סידורים, נחזור לחולון, נאכל שם משהו, ונחזור לכפר סבא, ואת כל הסיבוב הזה עם אותו כרטיס, עם החנייה בפנים, 7-8 שקלים, זה הרעיון. וזה, רק שנייה, וזה מהפכה שמוביל הליכוד, ובגלל המהפכה הזו, אני חושב שכולנו צריכים, עם כל הקשיים, ויש לו לא מעט קשיים שקשורים לזה, באמת לעודד את זה, זה שינוי בדפוסים, ואני בהחלט תמכתי ואתמוך
הנושא הזה של ה-BRT.